ציטטה מספר אחת, כותב רבה, שגרד חיט. סוף כל סוף התקבצו קומץ אנשים להיות בצוותא, במקום אחד, תחת מנהיג אחד, וברוח גבורה, למעלה מגבול האנושי, הם עומדים איתן נגד כל הקמים עליהם. ובטח שהם אנשים אמיצי לב, בעלי רוח תקיפה. והחלטתם עזה כנחושה לבלי לזוז אף פסיעה אחת אחורנית. והם לוחמים ממדרגה ראשונה, שהולכים במלחמת היצר עד טיפת דמם האחרונה. בכל מגמתם היא אך ורק לנצח את המלחמה למען כבוד שמו יתברך. ציטטה מספר 2 מהמאור ושמש. העיקר של אספה, שיהיו כולם באחדות אחד, ויהיו מבקשים הכל רק תכלית אחד, למצוא את השם יתברך. שבכל עשרה השכינה שורה, ובוודאי אם יש יותר מעשרה, בוודאי יש יותר גילוי שכינה. וכל אחד ואחד יקבץ עצמו לחברו. ויהיה נכנס אליו, לשמוע ממנו איזה דבר לעבודת השם, והאיך למצוא את השם, ויהיה נתבטל אצלו, וכן חברו אליו, וכן כולם יהיו כך. וממילא כשאספה הוא על זה הכוונה, אז ממילא יותר מה שהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להעניק. ממילא השם יתברך, מקרב עצמו עליהם, ונמצא עימהם. ציטטת מספר 3, הנושא שלנו עכשיו הוא מלא לשמה באים לשמה. ציטטת מספר 3, כותב רבש: הכניסה לעבודה מוכרח להיות שלא לשמה. היינו, שעל ידי זה שהוא יאמין בהשם, יהיו לו, יהיה לו חיים של תענוג. זאת אומרת, אם הוא יעשה פעולה זאת, הנקראת אמונה, אזי היא מביאתו לידי התרוממות הרוח ולידי כוחות נפשיים יותר עליונים מכפי שיש לו בזמן שאין עושה הפעולה הזאת. שוב. שוב. הכניסה לעבודה מוכרח להיות שלא לשמה. היינו. שעל ידי זה שהוא יאמין בהשם, יהיה לו חיים של תענוג. זאת אומרת, אם הוא יעשה פעולה זאת, הנקראת אמונה, אזי היא מביאתו, אזי היא מביאתו לידי התרוממות הרוח ולידי כוחות נפשיים יותר עליונים מכפי שיש לו. בזמן שאין עושה הפעולה הזאת. קטע מספר 4. כותב בעל הסולם, לעולם אין לקוות שיגיע הזמן ושימצא הפתרון שיוכלו להתחיל את עבודת השם יתברך מתוך לשמה. אלא כמאז כן עתה וכן לעתיד, מוכרח כל עובד השם להתחיל בעסק העבודה מתוך שלא לשמה, אשר מתוכה יבוא אל הלשמה. והדרך להגיע לדרגה זו אינה מוגבלת בזמן, אלא במכשירים אותו ובמידת שליטתו על ליבו. ועל כן רבים חללים נפלו ויפלו. על שדה העסק שלא לשמה, וימותו בלי חוכמה. ועם כל זה, שכרם גדול מאוד. כי אין מחשבתו של אדם מסוגל להעריך אותו היקר והערך של עשיית נחת רוח ליוצרו. ואפילו העושה שלא על תנאי זה, מכל מקום, מתוך שאינו ראוי באופן אחר, עושה גם כן נחת רוח ליוצרו, וזה נקרא שלא מדעתו. קטע מספר חמש, אומר בעל הסולם ושמעתי. האדם צריך לדעת בעת השתדלותו להשיג את בחינת לשמה, שיקבל על עצמו שהוא רוצה לעבוד כולו להשפיע על תכלית השלמות. היינו כולו להשפיע. ולא לקבל כלום. ורק אז הוא מתחיל לראות שאין האיברים מסכימים לדעה זו. ומזה הוא יכול לבוא לדעת בבירור שאין לו עצה אחרת, אלא שישפוך שיחו להשם, שיעזור לו. שהגוף כן יסכים לשעבד עצמו להשם, בלי שום תנאים. היות שהוא רואה שאין בידו לשכנע את גופו שיבטל את עצמותו לגמרי. קטע מספר 6, הכוחות לעשות לשמה מוכרחים לקבל מהעליון, כי אין בכוחו של התחתון להתחיל בעבודה, אלא מבחינת שלא לשמה, הנקרא רצון לקבל. כי רק השלא לשמה נותן את הכוח המנענע הראשון של התחתון. כי בזמן שאין האדם מוציא טעם מספיק מהנאות גשמיות, אז הוא מתחיל לחפש ‫אחרי תענוגים רוחניים. נמצא ששורש עבודתו של התחתון הוא הרצון לקבל, והתפילה, הנקרא מן עולה למעלה. אזי העליון מתקן את המן הזו ונותן עליה כוח המסך, שהוא רצון לעכב את השפע מטרם שהתחתון יודע בעצמו שכוונתו הוא להשפיע. היינו, שהעליון משפיע לתחתון טעם ועונג ברצון להשפיע. קטע מספר 7, כותב רבש: צריכים לדעת שמדרגת שלא לשמה היא מדרגה חשובה מאוד, ואין לנו שכל להעריך את חשיבות של תורה ומצוות שלא של לשמה. ואבי ומורי זצל אמר, עד כמה שהאדם מבין להחשיב את העבודה דלשמה, שהיא עבודה חשובה, הוא צריך לדעת, אפילו השלא לשמה עוד יותר חשוב מהלשמה, שאדם נתן שיעור לחשיבותה. כי אין האדם מוכשר להעריך את החשיבות של קיום תורה ומצוות, אפילו שלא לשמה. אבל בטח ששלמות קיום של תורה ומצוות צריך להיות לשמה. שמונה, כותב רבש, רק אחרי שמשיג מדרגה זאת, הנקראת שלא לשמה, אזי הוא זוכה לידי תופעות אחרות, שבא לידי מצב יותר עליון. היינו, שאין לו אז שום חשבון לעצמו, אלא כל החשבונות והמחשבות שלו הם האמת. כלומר, שכל כוונתו היא אך להתבטל את עצמו לידי מציאות האמיתית, שמרגיש שעליו רק לשמש את המלך, מחמת שמרגיש את רוממותו וגדלותו וחשיבותו של המלך. אז הוא שוכח, היינו, שאין לו שום צורך לדאוג עבור עצמו, שבחינתו עצמו מתבטל כנר בפני אבוקה, מפני מציאות השם שהוא מרגיש. נמצא אז בבחינת לשמה, היינו, נחת רוח להשם, וכל דאגותיו ומאווייו במה שיוכל להנות להשם. ומציאותו עצמו, היינו הרצון לקבל, אינו עולה שם כלל. ואז הוא בבחינת משפיע על מנת להשפיע. דווקא על ידי הערבות, שזהו בחינת שכולם נחשבים כאחד, על ידי זה דווקא עיקר קיום התורה. כי עיקר האהבה והאחדות הוא בבחינת הרצון שכל אחד מרוצה לחברו. ואין שום שינוי רצון ביניהם ונכללים כולם ברצון אחד שעל ידי זה נכללים ברצון העליון שהוא תכלית האחדות. אסור ליחיד לצאת מהכלל ולבקש על עצמו, אפילו לעשות נחת רוח ליוצרו, זולת על הכלל כולו. כי היוצא מהכלל לבקש על נפשו בפרט, אינו בונה. אלא אדרבה, גורם חורבן לנפשו. האדם יש לו להתפלל תמיד בעד חברו, שלעצמו אינו יכול לפעול כל כך, שאין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. אבל על חברו הוא נענה מהרה, וכל אחד יש לו להתפלל בעד חברו, ונמצא, זה פועל לזה חפצו, וזה לזה, עד שכולם נענים. ערבים זה לזה פירוש ערבין, לשון מתיקות, מפני שממתיקין זה לזה בתפילתם שמתפללים, כל אחד בעד חברו, ועל ידי זה הם נענים. אם 600 אלף איש מסתלקים מכל עסקיהם לצורכי עצמם, ואין להם שום עסק בחייהם, רק לעמוד על המשמר תמיד, שלא יחסר שום צורך לחבריהם, ולא עוד, אלא שיעסקו בזה באהבה עצומה, בכל לבבם ונפשם, ככל גדרה של המצווה, ואהבת לרעך כמוך, אז ברור בלי שום ספק שאפס כל צורך מכל יחיד מחברי האומה לדאוג מה בשביל קיומו עצמו. ונעשה משום זה מופנה גמור משמירת קיומו עצמו ויכול לקיים בנקל את המצווה של ואהבת לרעך כמוך. על ידי כריתת הברית, תהיה אהבתכם אהבה נצחית, בל תימות לעולם ועד, ולא יפרידם שום מניעה, מפני שעושים ביניהם קשר אמיץ וחזק, שיתייחדו והתקשרו באהבתם בקשר נפלא. ולמעלה מן הטעם והדעת. שאף על פי הטעם והדעת היה צריך לפסוק האהבה, או לגרום איזה שנאה, אף על פי כן מחמת הכריתת ברית מוכרח להיות אהבתם לעד קיימת. ועל כל פשעים תכסה אהבה זו וקשר אמיץ זה. לפי שבאו בברית והתקשרות, כאילו נעשו לבשר אחד. וכמו שלא יוכל לפסוק אהבתו על עצמו, כך לא יפסוק אהבתו מעל חברו.